ערב טוב, קהל נכבד. ברוכים הבאים לקריה האקדמית אונו. לאירוע השקת ספרו של דוקטור אבי מויאל, ואם נדייק, לחגוג את הוצאתו של הספר בדרכו הייחודית של אבי. תודה רבה להרכב המוזיקלי המיוחד שלנו לערב. הרכב מבית הספר למוזיקה של הקריה האקדמית אונו, עוד נכיר אותם בהמשך. אני נטע ריבקין, סטודנטית שנה א' בחוג לחינוך וחברה עם התמחות בספורט בקריה האקדמית אונו. ואני אנדי רם, סטודנט שנה ג' בחוג לחינוך וחברה עם התמחות בספורט בקריה האקדמית אונו. אנדי רם, טניסאי עבר ישראלי, חצי מהצמד המצליח ביותר בתולדות הטניס הישראלי, אנדי יוני. מחזיק בשלושה תארי גרנד סלאם, כולל בטורניר ווימבלדון היוקרתי. בסיו דורג אנדי במקום החמישי בעולם בזוגות גברים. אנדי רם היה שותף משמעותי להישג הגדול ביותר של נבחרת ישראל בטניס, כאשר ניצחו את נבחרת רוסיה בשנת 2009, והפילו לראשונה בהיסטוריה לחצי גמר גביע דייוויס. הכל פוקסים. נטע ריבקין, מתעמלת עבר ישראלית, אחת מהספורטאיות הבולטות של ישראל בכל הזמנים. נטע היא אחת משלושת המתעמלות היחידות בעולם שהצליחו להשתתף שלוש פעמים במשחקים האולימפיים. בייג'ין 2008, לונדון 2012 וריו 2016. נטע הינה פורצת דרך בענף ההתעמלות האומנותית עם זכייתה במדליה הראשונה של ישראל באליפות אירופה ואליפות העולם. נטע ריבקין, חברים. שנינו בחרנו ללמוד באקדמיה שחרתה על דגלה מתן הזדמנויות שווה למגוון רב של אוכלוסיות בחברה הישראלית. ואנו כספורטאי עבר מקבלים כאן הכרה, תמיכה והבנה לצרכינו הייחודיים בדרך אל התואר הנחשף. וכעת לחלקו הרשמי של הערב. כבוד נשיא המדינה, מר רובי ריבלין, ראובן רובי ריבלין, מנכ"ל ומייסד הקריה האקדמית אונו, מר ענן הרטמן, דיקנית הפקולטה למדעי הרוח, פרופסור טובה הרטמן. נטע, אם אני ממשיך להקריא את כל השמות פה, אנחנו לא נסיים פה גם עוד שעה. אבי, אני מצדיע לך. באמת, תראה את האנשים שהבאת לפה. התכנסו היום ובאו לכאן לכבודך, שדרה מאוד מאוד מכובדת של בחירי המדינה, שרי ממשלה בפועל ובדימוס, חבר כנסת, רמטכ"לים לשעבר, אלופי צה"ל, בחירים במערכות הלאומיות, בחירי צה"ל ומערכות הביטחון, בחירי הסגל האקדמי, אנשי ההוצאה לאור, ידיעות אחרונות, בני משפחה, חברים, אנשים שכל כך אוהבים אותך. מכובדיי כולם, קהל נכבד. מרוץ חיי. זה ספר המטיב לתאר את הכנות חייו של אבי החל מילדותו דרך שירותו הצבאי רב השנים ופועלו כיום לקידום הספורט ואורח החיים הבריא באקדמיה ובכלל. הכל התחיל כשמנהל בית הספר התיכון בו למד אבי התקן על תחרות ריצה וציין שמי שישיג תוצאה טובה יתוגמל בציונים. והבונוס, האימונים התקיימו על חשבון שעות הלימודים. אבי מיד התנדב למשימה, מבלי שהשתתף אי פעם בריצה כלשהי ובוודאי לא תחרותית. תחרות אקראית זו, בה הגיע אבי למקום השלישי, הייתה תחילת דרכו בעולם הכושר הגופני. הובילה וסללה את הדרך למסע ארוך, אליו יצא ללא כל תכנון וידיעה, לאן ברצונו להגיע. אך במהרה המטרות הפכו ברורות, והריצה הקצרה התארכה. הכושר ואורח החיים הבריא הפכו לדרך חיים. אנו מתכבדים להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין, לשאת דברי ברכה.